היי, אני לילך. מה זה כל הציורים האלה? אולי בדיקות? רגע, זה מוכר לי. נכון, הם הופיעו בלומדה שלמדתי עם קרן. זאת בדיקת ממוגרפיה. היא נועדה לגילוי מוקדם של סרטן השד אצל נשים בגילאי 50 ומעלה. וזאת בדיקת פאפ. היא מיועדת לגילוי מוקדם ומניעה של סרטן צוואר הרחם. אמרו לי שבכל שנה מאובחנות נשים רבות בסרטן מסוג זה, ולכן חשוב שאבדק. היי, הנה הרופאה מרים. היא תבדוק אותי בבדיקת שד ידנית לאיתור מוקדם של סרטן השד. זאת בדיקה ממש פשוטה וקצרה. בלומדה אמרו שכדאי ללכת בכל שנה לבדיקה וגינלית במרפאת נשים. כדי לבדוק שהכל בסדר באזור הרחם. למדתי את כל זה בלומדת לילך. היי, יש לנו את אותו שם. וזה לא במקרה. כדאי לכם מאוד להיכנס, כי גם תראו אותי וגם את קרן, המלווה שלי. ואת הרופאה מרים. פיתחו אותה עבור נשים כמוני, שרוצות וצריכות להבין מהן הבדיקות, אבל היא מתאימה לכל מי שרוצה להבין מה קורה בבדיקות במרפאות נשים. לומדת לילך מונגשת בעברית, ערבית, אמהרית ורוסית, ובגרסה מיוחדת למגזר החרדי. היכנסו לאתר הבית של לומדת לילך. לילך, בריאות האישה בלומדה אחת.